אנחנו עדיין ביום שלישי של הפרשת השבוע הקודמת שמדבר בעיקר בעניין ארץ ישראל. ונקודת הארץ היא נקודת הרצון. כשלעם ישראל יש פחות רצון, אז בסדר, אתם תבחנו. כלומר, שלח לדעתך, ואז הם מבררים, ואז אומרים, לא, אנחנו נשאר כאן, באמת אתם נשארו שם, איתנו שם ימותו. אומר השם ישמואל, במקביל לארץ ישראל, עם ישראל, שהיה במצרים, היה תחת שלטון מצרים. ארץ ישראל הייתה תחת שלטון שבעה עממים. ושניהם סובלים, עם ישראל במקביל לארץ ישראל, שניהם סובלים עד כדי כך, שהוא אומר שהתכונה הזאת, ותקיע ארץ אתכם, שלא הייתה עדיין תקפה עד שעם ישראל לא משחרר את ארץ ישראל מיד השבעה עממים. אז הוא אומר, שימו לב, מי שמשחרר את עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא. ואתם עם ישראל צריכים לשחרר את ארץ ישראל מיד מי שנמצא מעליה, שבעה קליפות, שבעה עממים. ואז מאוד חשוב להבין שהיכולת שלנו לשחרר את ישראל זה הרצון שלנו. כלומר, כאן זה בכפייה. כלומר, את התורה קיבלנו בכפייה במדבר, הייתה ממצרים, הייתה מלמעלה למטה. אבל אתם, במקביל למצב של ארץ ישראל, אתם מקבילים לה כזכר לנקבה, אתם, ברגע שאתם משתחררים, אתם החתן לנקבה. אתם אלה שמשחררים את ארץ ישראל בגלל הקליפות. זה תלוי ברצון. לכן כתוב, היו עיניי וליבי שם. זה ראינו את זה אתמול בדף היומי. עיניי וליבי, יש אחד שאומר, כפי שמיים, אנחנו אומרים, ניצא לבנו בכפיים, אלה לי שואל בשמיים. והשני אומר, היו עיניי וליבי שם כל הימים, אנחנו לומדים, המתפלל צריך שהוא עיניו כפי הארץ. כמו שאנחנו לומדים את זה מכאן, הקדוש ברוך הוא מסתכל על המקום הזה, ואנחנו צריכים ללמוד ממנו איך להתפלל, היו עיניי וליבי שם. המסקנה היא, העיניים צריכות להיות נשואות לארץ. עיניי בניהם לארץ. אנחנו צריכים העיניים, שני העיניים זה גמרתי המוריה. עין, עין, 130, 130 זה המוריה, גמרתי בעצם. אל ארץ המוריה, או גם אל אחד הערים. הערים זה המוריה, זה שקע מים עיניים. העיניים של הקדוש ברוך הוא נמצאות כאן, אנחנו צריכים ללמוד ממנו שהעיניים צריכות להיות נשואות לכיוון הארץ. הלב, לשמיים, אבל העיניים לארץ. ולכן, מאוד תלוי בנו כמה הרצון שלנו לגאול את ארץ ישראל, כמה שהרצון שלנו להמשיך בהתקדמות שלנו, בדיוק בנקודה הזאת שהזכרת. ההתקדמות שלנו, הגענו לירושלים, ועכשיו לאן? וכאן. אז הרצון צריך לבוא, ולכן צריך את הרצון של עם ישראל, והרצון צריך לבוא מלמטה. ולכן אנחנו לא פה הרבנים הראשיים לישראל, אלא דווקא באים מלמטה, כי כל עניין גאולת הארץ צריכה להיות תלויה ברצון. כשהמרגלים לא רוצים, תשארו. ברגע שאתם תרצו, בעזרת השם, נזכה לזה בקרוב בימינו אמן. חזק וברוך.